סיכום יומי בשלושה חלקים, אולי אחד הסיכומים היומיים, היומיים היותר מעניינים שהיו בתקופה האחרונה. נדבר על מה קורה בשוק ולמה הוא נזל כמו שהוא נזל, כי האמת לומר, כמו שהוא עלה מהר, ככה הוא גם נוזל מהר מטבעו של שוק תזזיתי ותנודתי. נדבר על טזלה, כן, טזלה, אין ברירה אלא לדבר על העלאת מחיר ה-FSD, אלא שוב לדיון, האם יש בכלל תחרות או שמא טזלה כבר שלוש עד חמש שנים לפני כולם, נדבר על זה. ואין ברירה, חייבים לדבר על האנרגיה, למה? כי קורים דברים בסקטור האנרגיה שאם אנחנו לא נבין אותם כבר עכשיו, אולי נפספס את אחת ההזדמנויות היותר מעניינות, אז בעצם טזלה נגד אנרגיה ואנרגיה בעד אנרגיה, בקיצור, אמרתי סרטון מעניין, אמרתי סיכום חדשות יומי, וכל זה קורה על בסיס מה שקרה ב-22 לאוגוסט 2022. 22822 משודר ב 8 2 מוכנים לזה? סיכום ימי. קדימה, מתחילים. אז מה המצב, חברים וחברות, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות. אני מיכה באמריקה, אני אביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, וכמו שראיתם פה, זה כבר אני אומר שאני לא יועץ פיננסי, מראש, אלא רק דמות ביוטיוב, וכל הדברים קורים אצלנו בערוץ, באיזה ערוץ? בערוץ היוטיוב שמונה 26,500, כן, כן, אתם יכולים להגדיל את הכמות הזאת בזה שתלחצו על כפתור הסאבסקרייב, מיד אחרי זה יופיע לכם הפעמון, ואם תלחצ כל פעם שאני מעלה סרטונים, והנה, אתמול בלילה, מי שהעביר את הפעמון להכל, קיבל או קיבלה התראה על סרטון הברייקינג, העלאת הריבית לראשונה בערוץ, מה עומד מאחורי העלאת הריבית. אם לא הספקתם לראות את זה, תראו את זה. אולי אחד הסרטונים היותר חשובים בעיקר למי שגר בישראל. כי האמת לומר, אין באמת הבדל גדול בין מה שקורה בארצות הברית, עם הריבית, עם התעסוקה, עם העלות הריבית לבין ישראל, כן. מה לעשות, אין כמעט הבדל. אם אתם רוצים לקחת את הכל לצעד הבא, אתם באמת באמת שמוזמנים אלינו לדיסקורד, אולי אחד המקומות היותר עשירים בידע, במידע וכמובן באנשים נפלאים. בואו נתחיל, נתחיל. השוק, בגדול עשה את מה שהשוק יודע לעשות. כמו שהוא עלה מהר, כך הוא ירד מהר. אנחנו נראה עכשיו בדיוק את כל הדברים שקרו, אבל אי אפשר בלי האירוע הזה, ואיך אומרים בקרב הזה, אם בכל מקום כולם אומרים לך... לקנות מניות, תדע שזה הזמן למכור. אז כן, בבניין אחד, בלוד, שמתגורר שמת, בו בנק, אחד הגדולים במדינה, שכנראה, מה לעשות, המניה שלו לא תעלה בתקופה הקרובה. זה קרה, שור זועם מסתובב, וכולם שואלים אותי, מיכה, איך ציפית שיעצרו אותו? אז קודם כל, תראה איך ציפיתי שיעצרו, יש כל מיני אנשים שמנסים, אולי עם הסימון כביש הזה, אולי עם החבל, אולי... אין לי תשובה, אבל בגדול אם אתם רואים שור רץ מולכם, כולם אומרים לקנות, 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 אני מעדיף בשלב הזה למכור, ואולי זה האינדיקציה הכי טובה שהגיע הזמן למכור. אז כן. לצד ההומור ככה הסתיים יום האתמול, ה-22 לחודש, ה-SNP ירד ב-2.08, הנאסדק, ב-2.63, הראסל, סליחה, אה, דאו ג'ונס ב-1.86, הראסל ב-2.06, הוויקס עלה ב-15 אחוזים, 15.64 ל-23.81, ביטקוין פגשת 21 מהשבעים, היה 20,000 לאורך היום, הטרם 1,581, דלק, שימו לב, 90. תסתכלו בסליידר, יש חלק שמדבר על אנרגיה, נור, מאוד ונורא חשוב להכיר אותו. Natural Gז נגע ב-10 ואז התבייש, אמר, עוד לא, עוד לא. 9.8, אג"ח ל-10 שנים, שימו לב, חצה שוב את ה-3 אחוז. מה שאומר, מבוהלים, כשהאג"ח ל-10 שנים עולה, מה קורה למדד הטכנולוגיה? יורד, ככה נראית מפת החום. חום! הכל אדום, קחו אה, כדור נגד חום, זה עלה אתמול בחצות. דיברתי על זה, אתם מוזמנים לצפות, באמת, ניסיתי לעשות כמיטב. יכולתי להכין אתכם לחודשים הקרובים, כי החודשים הקרובים יהיו סוערים בכלכלה הישראלית, לדעתי. אבל מה אני יודע, אני יוטובר שאפילו נגיד בנק ישראל לא רוצה לבוא לבקר. אז ככה נראה S&P 500, כל המדדים, כל הסקטורים. אדומים, היחיד שהתקרב להיות ירוק היום היה סקטור האנרגיה מינוס 0.2 כל השאר מעל אחוז ירידה וכל זה כמובן הוביל לירידה הכללית בשוק. ואם אנחנו מסתכלים על אותו ציור שציירנו לפני כמה שבועות עם ה-SNP, עם ההתנגדויות, למי שלא מכיר את הציור, הציור תיאר בעצם מה קרה בפסגות של ה-SNP מספטמבר 2020, קפיצה נוספת למאי, קפיצה נוספת לספטמבר, קפיצה נוספת לנובמבר, ואז בראשון ל... ליה, ברביעי לינואר, סליחה, 2022 הכל מתחיל לרדת, הפסגות יורדות, השיאים יורדים, והגענו לנקודה הזאת, ב-15 לאוגוסט, ומשם אנחנו נוזלים, וכל מי ששואל, מה התחנות הבאות, אז התחנות הבאות עדיין יכולות להיות פריצה כלפי מעלה, לדעתי, בתוך הבהלה, החשש, שכולם מחכים לשמוע את מוצא דבריו של נגיד הפד ביום שישי, אחרי הסימפוזיון שיש. בג'קסון הול, השוק לא יפרוץ את הקו הצהוב, אלא אם יהיו איזה חדשות מפתיעות מגזרה אחרת, ויחכה להודעה, הודעה יונית של הפד תטיס את הכל למעלה, הודעה ניצית תחזיר את הדברים למטה, והדיון האם מצאנו את התחתית או לא יחזור לשולחן. מחירי המטרה ל-SNP 40,62, 3,980, בגדול סביב ה-4,000 יש שם חגורה שתהיה מלחמה. לא, לא אמיתית, לא כזאת זה, אבל יהיה זה, ועד אז יהיו הרבה מאוד משחקים ביניהם בנסדק, ביניהם ב-SNP, ביניהם בנסדק, שצריך לומר שכמו שהנסדק עלה מאוד מאוד מהר בשבועות האחרונים, שימו לב למי שלא מכיר בכמה הוא עלה, בואו נמדוד את זה, הנסדק עלה בכ-24 אחוזים, ככה בלי להתבייש במשך חמישה ימים הוא כבר ירד. 6% וסגר 6% כלפי מטה. מי ששואל האם הוא יכול לרדת יותר, התשובה היא כמובן מתחילת השנה הוא עושה ירידות הרבה יותר גדולות מעליות, ולכן אם העלייה הייתה 24 כפול, אוי, אוי אוי אוי, יכול להיות ירידה מאוד גדולה. לכן, לא נשארים ממכפילים, כי מי שהיה במכפיל כבר 18%, וכדי לתקן את ה-18% הזה, צריכים לעלות בקה רק כדי לחזור. לברייק איבן, צריך לעלות, שימו לב, אם ירדתם ב-18, אתם צריכים לעלות ביותר מ-18, 6.3 כפול 3, ב-19. וכמובן זה הולך וגדל, לכן לא נשארים ממכפילים יותר מדי זמן כדי לא להיתקע. ואתם כבר יודעים את זה, אתם כבר שמעתם אותי וכבר הסברתם לי שאני טועה. וזה בסדר, זה חלק מהדיאלוג בינינו. בואו נתחיל. אם היא דיווח תוצאות, זום, פאלו אלטו. הזום בשלב מסוים ירדה במינוס 8%, עלתה חזרה, הייתה ירוקה לשנייה, כנראה קטי ווד או ארק או מישהו קנה, ואז צללה חזרה, וכן, כן, זום עדיין מסיים את המסחר בשלילי, במינוס 8%, פאלו אלטו מצד שני, עולה בשמונה אחוז אחרי דיווח תוצאות מאוד חזק, עוד מעט נראה את זום, דיווח תוצאות מאוד חזק של פאלו אלטו, ובמקביל מודיאל ספליט 3-1, ולכן המשקיעים מאוד אוהבים, ובכלל, כנראה הצ'יפים ילכו לפעלו אלטו בשלב הזה. אם עוד לא, אם אתם עוד לא עוקבים אחרי עמוד הטוויטר שלי, אז חבל, כי העליתי איזה בקשה מכם, אני רוצה לקראת סוף שבוע להכין סרטון שהסטאפים שלכם יופיעו בו. מה זה הסטאפים? איך נראה המחשב, איך נראים הגרפים, איך אתם נראים. פחות איך אתם נראים, אלא איך יותר נראה האזור שאתם סוחרים בו, משקיעים בו, וכולי וכולי. אז יש פה מלא אנשים שכבר העלו, תעלו, אל תתביישו. אני מבטיח לכם שיהיה סרטון מעניין, והאמת, לא אני המצאתי את הרעיון, אני גם אתן קרדיט לבחורה שבגללה עלה לי הרעיון, מי שלא יודע, מתחרז עם פיץ'. נדבר על זה בסוף השבוע. אנחנו נחזור בח... בסליידר, יש אנרגיה, נדבר על זה, אבל חבר'ה, אירופה במשבר אנרגיה אמיתי, וכל זה קורה, תזכרו את התאריך חמישי לדצמבר. בחמישי לדצמבר עומד, עומד לקרות, אתם יודעים מה, נדבר על זה כשנדבר באנרגיה, זה יופיע לכם בסליידר. נמשיך. אינפלציה ישראל, אינפלציה ארצות הברית, אינפלציה בריטניה. בריטניה ברוכים הבאים לעולם אינפלציוני שבו יש לכם כרגע 8.5% וסיטי צופה שאתם תגיעו ל-18% אינפלציה. לא רק בנדלן, בממוצע. 18%, זה מטורף. רק מחירי החשמל הכפילו את עצמם, לפחות לפי הדיווחים. הכל יהיה יותר יקר באנגליה, הכל, איזה בלגן, והכל בגלל מה? אנרגיה. אמרנו לדבר על זה כי זה נושא מאוד מאוד חשוב. בואו נמשיך. חושבים שזה נעצר באנגליה? קבלו תיקון. הולגר זאפיץ מעדכן שגרמניה עשויה להגיע לאינפלציה הגבוהה ביותר מימיה, ולמה? הבנתם את זה נכון, אנרגיה, נכון לנקודת הזמן הזאת האינפלציה בגרמניה עומדת על שמונה וחצי אחוז, זה גם מאנגליה, איזה קטע. כן, כן, אירופה, הכלכלה באירופה במשבר שרק הולך ומתעצם, רק הולך ומתעצם, ולכן הדולר כבר כמה ימים רצופים הולך ומתחזק, למה? כי המשקיעים אומרים, בשכונה הגרועה הזאת שנקראת שוק, שוק ההון, עדיף. ללכת למי שהכי פחות גרוע, וזה הדולר. ולכן אנחנו רואים את הדולר אחרי שהוא קפץ מאזור ה-104, כבר נמצא על 108, ואתם ממש יכולים לראות את תחילת העלייה של הדולר כלפי מעלה. אם לא יגיעו צפירות אזהרה, הוא ימשיך ויעלה וישבור את השיא שלו. זה דיברנו. ואם אמרנו הכל חלש, אז כמובן היורו שוב איבד את החיבור לדולר. בשלב מסוים היה גם ב-0.95. בקיצור... דולר is king right now, עוד מעט נראה שמורגן סטנלי גם מחזק את דבריי. AMC ירדו היום בשלב מסוים 30%, אחוז, קצת יותר, ולמה? כי הם, הם בעצם ביצעו סוג של ספליט, או לא ספליט, דילול, מניות על ידי הקצאה של מניות נוספות, בטיקר אחר, APE. מאחורי ה-IP לא עומד כלום, עומד ניסיון uh, לדלל, אני לא בטוח שהם באמת התכוונו לעשות פעולה שלא מחזיקה מים, אבל מה שהם עשו בגלל זה, זה הוריד את המניה בצורה דרמטית, ולזה מצטרף העובדה של cinowork רשת הקולנוע שרכשה לפני כמה שנים את ריגל, נכנסת לתהליך של צ'פטר 11, בעצם הגנה מנושים, כחלק מתהליך פשיטת רגל, זה לא אומר שהיא פושטת רגל וסוגרת את בתי הקולנוע, זה רק אומר שהיא מגנה על עצמה, ובזכות החקיקה שמאפשרת את זה, מאפשרת למצוא פתרון לסיטואציה שהיא נקלעה אליה. האם הירידה של AMC מהווה איזושהי הזדמנות קלה לימים הקרובים? בהחלט יכול להיות, אבל שוב כל אחד ואחת, תבחרו בעצמכם מה אתם רוצים לעשות. סיפור מאסק טוויטר לחלוטין, לא מאחורינו. מאסק כדי להראות לטוויטר מי הבוס, מזמן את ג'ק דורסי, וחברים, אם יש מישהו שיודע איפה קבורות... קבורים הגופות, קבו, הגופות קבורות, איפה קבורות כל הגופות? זה ג'ק דורסי. ואם ג'ק דורסי יעלה על הדוכן, בוא נאמר, אפילו הבוטים יתנתקו ויעשו לוג-אוט. אז אילון מאסק מזמן את ג'ק דורסי לעדות בכל תהליך המשפט נגד טוויטר. איזה רחוק מלהסתיים. דרך אגב, בבדיקה בציציות, מאחורי הקלעים אני מספר לכם את זה עכשיו, שלא תגידו לא אמרת, לא ידענו. יש כנראה עוד שני מיליארד דולר שחסרים לאילון מאסק אם עסקת טוויטר תהיה חייבת לצאת לפועל במחיר המקורי. יכול להיות שהוא ירד ואז הכל בסדר. אם הוא לא ירד והבית המשפט יחייב אותו למחיר המקורי יש עוד שני מיליארד דולר שהוא צריך למכור מנהרת בטזלה. Just saying, גם זה קרה אתמול. House of Dragons, זה הסדרת פריקוול ל-Games of Thrones ובעצם זה מצית. את כל תחרות הסטרימינג, וממש ברגעים אלה, אני ראיתי שעלה, תנו לי רגע למצוא תוך כדי, כי לא הספקתי, אבל ממש זה עלה לי בזווית העין, שאמזון הולכת להעלות את שני הפרקים הראשונים, בואו נמצא את זה, אם אני אמצא את זה, אם אני אמצא את זה, לא נמצא את זה, רגע, רגע, רגע. אמזון, <עמזון> טוב, אני לא אמצא, אני לא זוכר איך קוראים לסדרה, אבל גם אמזון בתחרות הסרטונים הולכת להעלות את, את הפריקוול, את מה שקרה לפני שר הטבעות. הולכת להעלות את זה כנראה ליום אחד בקולנוע, ואז יעלה שם סדרה שההערכה אומרת שהם הוציאו, הולכים להוציא מיליארד דולר בהפקתה. גם House of Dragons כל פרק זה 15 מיליון עד 20 מיליון דולר, כן? לא התקמצנו פה. בקיצור, עולם הסטרימינג רועש וגועש, וכולם, כולם, כולם מכניסים אצבע בעין של נטפליקס ואומרים לה, אנחנו לא זורקים את כל הסדרה, אצלנו אין בינג' שבוע אחר שבוע. האם זה יגרום לנטפליקס לשנות את דרכיה, האם זה יעלה את המניה או לא, אנחנו נראה בשבועות הקרובים. דיברנו על דולרים? איז קינג אומרים בסטנלי מורגן או מורגן סטנלי, הם אומרים בנקודת הזמן הזאת, תחזיקו דולרים, למה? כי כאן, אם אתם לא יודעים מה קורה בשוק, עולה, יורד, מסתובב, דולר איז קינג, ממשיכים. אפל, מי ראה סרטון סוף שבוע? מי דיבר על זה שאו-טו-טו בשישי או בחמישי ל... ספטמבר אנשים יצטרכו לחזור לעבודה, אז כן. הראשונה שמתחילה, טוב, יש פה תמונות לא ראויות מתחת, מה זה הדבר הזה? Apple, Reportingly having issues getting some employees to return to the office. קליפורניה אחד המקומות הכי יקרים לגור בו, ברגע שהתחילה קוביד, חברה עבור מקליפורניה, למדינות אחרות, לסטייטים אחרים. אומרים להם לחזור? הם אומרים לאפל, hmm, נראה לכם? נשיג עבודה במקום אחר? אפל אומרים לא, אבל אנחנו רוצים שתבואו. אומרים, <laughs> נראה לכם? בקיצור, בדיאלוג הזה, אפל ריפורטינג לי היווינג אישוס. כן, בלאגן, <laughs> מה לעשות, השקיעו <laughs> איזה שלושה מיליארד דולר במבנה החדש, בקמפוס המדהים, העגול שנראה כמו חללית, ועכשיו הוא נטוש כמו חללית שנחתה באזור חמישים ואחת. פורד מצמצמת שלושת אלפים עובדים, אולי אפל יעסיקו את העובדים של פורד ויגידו שהם אוטוטו מוציאים רכב חשמלי. זה בערך כמו שטזלה אוטוטו מוציאה טלפ אז פורד מצמצמת את שלושת אלפים עובדים, אני דעתי על פורד הבעתי, אני אוהב את פורד, לא מושקע מש... לא בה, אני חושב שלה יש סיכוי, לעומת חברות אחרות שאני לא חושב שיש להם סיכוי. דיברנו על זום, זום עוד לא מוצאת את uh, עתידה, צריך לומר, <coughs> כנראה רק בלמכור זום, יהיה להם פחות uh, טוב, כנראה מתישהו הם יפצחו את השיטה או שפשוט uh, מישהו יקנה אותם, אחד מהשניים בשביל הטכנולוגיה. אה, לא בשביל שום דבר אחר. אז זה כרגע מה המצב, מי הולכים לדווח מחר? בואו נסתכל. לא זה. זה. מייסי ז"ל הבוקר, אקספנג, ג'יי-די, דיקס, מטרוניקס, ועוד ועוד. מי שהיה בלייב לייט נייט, שמע את הבדיחה שקשורה גם בדיקס, גם במייקלס, וגם בסטייפלס. ומי שלא, תחברו את המילים האלה לאו דווקא בסדר הזה, ותקבלו את הבדיחה. ובסוף היום שלישי, אינטוויט, נורדסטום, אדוונס אוטו פארטס, טול בראדרס. ארבין אאוטפיטרס, לייזי בויז ואחרות, בקיצור, אתם יודעים מה? לא כזה מעניין. נאת, נאמר את האמת, אם לא יהיה משהו מעניין בשוק, אולי גם לא נעשה לייב. אז זה החלק הראשון, ומה שצפוי לנו בימים הקרובים, בעיקר, בעיקר תנודתיות, עד שג'קסונו לא יסתיים, עד שהפד לא יסיים לדבר, יהיה בלאגן. עכשיו איזה עוד חדשות היו היום? חדשה שהגיעה בסוף השבוע, והקדשתי לה, פרק שלם בסרטון. זו החדשה הזאת. אילון מאסק מעלה בטוויטר שלו, שהוא בעצם הפך להיות גוף השיווק של, של טזלה, הוא אומר את הדבר הבא, אחרי ש-10.69.2 יצא לכל הרכבים בווייד ריליס, Release, ריליס אומר שלא רק 100 אלף האנשים שמשתמשים, אלא כל מי שביקש, כמו אנשים כמוני, שיש להם ציון של... בואו נבדוק יחד האם הציון יתעדכן, או שמא שוב לא שמרתי מרחק. מה לעשות, אני למדתי ליהוג בישראל, הם לא, הם לא יודעים, uh, safety score, בטא, 92, אין, אני לא מקבל, לא יעזור. אז ברגע שייתנו גם לאנשים עם ציון 92 ולא רק מה, לא רק אנשים שנוהגים עם שתי ידיים על ההגה, הוא מתכנן להעלות את המחיר של פול סלף דרייבינג ל-15 אלף דולר, החל 5 לספטמבר. וזה אירוע. למה זה אירוע? כי בעצם אני בטוח שבין הצופים והצופות שלנו פה יש לא מעט אנשים שהשתכנעו שצריך איזושהי בדיקת אוטונומיק 2, 3, לבל כזה, 4, 5, זה, זה ויש, אין וכל מיני דברים כאלו. ובעצם יש היום, בואו רק אני אשר את העובדות, יש היום 100 אלף רכבים של טזלה, שכשבא להם הם מפעילים את הפול סלף דרייבינג גם בשטח עירוני. בתוך הקהילה שעוסקת בטזלה, ולמה זה חשוב, כי זה בעצם העתיד של הנהיגה, עולים לא מעט סרטים. אחד המוכרים בהם, והראיתי את זה בלייב היום, אתמול, סליחה, זה צ'אק קוק. מי שלא יודע, צ'אק קוק, אני אראה עוד כמה סרטונים מעניינים, רק כדי שתכירו, שתראו שזה קורה, באמת, זה לא המצאה, זה לא מצגת, זה אמיתי. צ'אק קוק, רגע, אני אעצור אותך, צ'אק. זה הרכב של צ'אק. צ'אק קוק, במשך שנה, לדעתי כבר סיפרתי עליו, כל פעם... כל גרסה בודק האם הטזלה שלו מסוגלת לצאת דרך שלושה נתיבים שחוצים ולהשתלב בתנועה. עכשיו, כולנו מבינים שזה אירוע מורכב, אפילו טסט, לדעתי, אף אחד לא ירצה שיקחו אותו לשם, כל שכן אוטו-פיילוט. צ'אק בודק את זה פעם אחר פעם, שתבינו את רמת המעורבות של אילון מאסק בניהול החברה. אילון מאסק רואה את הסרטונים של צ'אק, איך אני יודע? כי באוסטין, כשהוא דיבר על פול סלף דרייבינג, הוא אמר, איפה צ'אק? צ'אק הרים את היד, אל תד מדהים. ככה נראית הפנייה השמאלה של צ'אק, שימו לב, האוטו ל ל עושה פעולה שנקראת קריפינג, okay. קריפינג זה פעולה שנקראת להיכנס לתוך הצומת להסתכל, <sociaux> תחשבו זה רק מצלמות, אין ליידר, אין שום דבר, לא צריך גם. מתקדם, נותן למכוניות לחלוף, מזהה אתם רואים פה למטה את התצוגה כמובן שיש כרגע ברכב, ופה אתם רואים רחפן שמצלם כל הזמן את התנועה, ושימו לב, האוטו מזהה שיש לו אזור שעומד להתפנות בעצם, והמכוניות יפסיקו להפריע ולכשזה יקרה, האוטו, שימו לב, הרכב לבד מסמל שהוא יכול לצאת, במקרה הזה הוא לא יכול לצאת, אני כמובן לא אריץ את כל הסרט, כי יש פה רבע שעה של הלוך חזור. עכשיו צ'אק הזה עושה את זה, הלוך חזור, הלוך חזור, חזור, עד שזה יקרה כמו שצריך, אז בסוף הוא גם יוצא ויוצא לצומת, אז הדבר הזה קורה באמת, במציאות האמיתית, באזורים שונים בארצות הברית. זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה, אנחנו... אה, זה אותו צ'אק, רגע, רגע, רגע. דוגמה שנייה זה, שימו לב, הנה יש לנו פה עוד כל הזמן, יש מלא מלא סרטונים, שימו לב, נוסע ברחובות לבד, מזהה מכוניות, חומק מדלתות שנפתחות, הכל קורה בנהיגה אוטונומית. למה אני מראה לכם את כל זה? כי לכאורה כששומעים 15 אלף דולר, אומרים, אבל זה בכלל לא קיים, זה בכלל לא אמיתי. אז זהו, זה אמיתי לגמרי, הרכב הזה נוסע את עצמו, אין פה... שום משחק, אני לא ממציא לכם, אני לא, זה לא סרטון אפילו שאני, שאני צילמתי, אני אמנם משתמש את בו, את בעיקר בנסיע. בנסיעות מחוץ לעיר, כי לי כמובן לא אישרו את הנסיעות בתוך העיר, אבל אתם יכולים לראות איך לבד, הטסלה יודעת להגיב, להעיט, לעצור, כאשר מגיעים. עכשיו נחזור לידיעה הזו. מה יקרה לטייק רייט? מה יקרה לאנשים? האם הם יירשמו או לא יירשמו? האם וול סטריט מפספסת? את אולי אחת החברות הכי גדולות בעולם. ולדיון הזה התקבצו מספר אנשים שבחנו את המודלים הכספיים שלהם. יש את הוול סטריט קונצנזוס, וול סטריט קונצנזוס אומרת שה-earnings per share של טזלה ב-2023 יעמוד על 17.26. מה שאומר שאם לוקחים PE של 50, הכל לפי מחיר נוכחי לפני ספליט, מניה טזלה צריכה להיות שווה 863, נכון לנקודת זמן זו היא נסחרת לפי 868. זאת אומרת שהיא מתומחרת. לעילה ולעילה. אולם גרי בלק שאנחנו מכירים אותו כי כבר דיברנו על כמה זה מנהל E.T.F. יש לו מודל אחר הוא לפי המודל שלו מגיע ל-24 דולר ארנינגס פר שייר. כאשר הוא מסיק ארנינגס ביט הוא מסיק טה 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 והוא מגיע למצב שבו ערך המניה הכל לפי מחירים נוכחיים חלקו בשלוש אם אתם רואים את, את זה אחרי הספליט. 1200 דולר. Match as Met הבחור שהעלה את זה MatchMeet הוא מעריך 27 27.70, עכשיו כל האנשים פה יש להם אקסלים על אקסלים על אקסלים, בדקו, חתכו מה שאתם לא רוצים, הוא מעריך 1389. והפרימה בול, מה שנקרא, אייקנוט אינאף, מי שלא עוקב אחרי סטיב סטפנסון, או שם כזה כלשהו, הראיתי אותו כבר בערוץ כמה פעמים, מפספס את אולי אחד האנשים הכי, נקרא להם אנליטים שחקרו את כל הכיוונים של טזלה. 35.13. חברים, אם זה קורה, זה אירוע מטורף. לחלוטין, והוא מעריך שאנחנו בדרך ל-1757. למי להאמין? אני לא יודע. אין ספק שבתוך המודלים חלק מהאנשים שקללו את האירוע הזה, וחלק לא. אז האם זו המלצה לקנות את טסלה או לא? ממש לא! כל אחד ואחת עשו מה שאתם רוצים, אני רק מספק לכם את המידע שאני חשוף אליו. כי לפעמים אנחנו פשוט לא יודעים שזה קורה, אבל זה קורה, מעל 100,000 רכבים כרגע, וכשזה יהיה וייד ריליס, הרבה הרבה יותר. אז שתיתי קצת, כי אנחנו עוברים לחלק השלישי, אנרגיה. תראו, הסיפור עם האנרגיה הוא סיפור מאוד מאוד מורכב. הוא בעצם מורכב ממונופול גדול שנקרא אופק, או אופק פלאס, ממונופול, נקרא לו קצת יותר לא מונופול, אבל מ, מגוף ענק שמספק גם דלק וגם גז, שנקרא רוסיה, איראן, ארצות הברית. בקיצור, כל מה שבונה סיפור מתח אמיתי. מה קרה לדלק היום? מי שעקב אחר הדלק היום, בואו אני אשים את המסך, מי שעקב אחר הדלק היום ראה את הדלק נע בתנודתיות לא ברורה, ותהיתם איך זה קרה, מה זה קרה, למה זה קרה. שימו לב, זה תחילת היום, 22 לאוגוסט, הדלק צולל, ומיד אחרי זה מתרומם חזרה. למה כל זה קרה? בעצם במהלך היום יוצאת תודעה מ... ערב הסעודית, מאחד הנסיכים, איך קוראים לו? לא זוכר. שבעצם הוא אומר את הדבר הבא, בוא נראה, יש לי זה פתוח, הנה, סעודי מיניסטר. הוא תפס את השוק לא מוכן. מה הוא אומר? הוא אומר, תשמעו, בגלל כל התנודתיות הזו בסקטור הדלק, מי שלא יודע, זאת עלי מקרופט, סרטונים בעבר על הדלק, פגשנו אותה. עלי מקרופט מ-RBC. הוא אומר, בגלל התנודתיות, אני לא סובל את התנודתיות, אני לא אוהב את כל מה שקורה, אתם יודעים מה? אני מוריד. כמה? 100 אלף לדעתי, משהו כמו 100 אלף חביות או לא יודע כמה מוצאים מסירקולציה. למה? שיהיה פחות תנודתיות. וזה תפס את השוק בהפתעה. וכשמורידים תפוקה, שגם ככה דרך אגב אופק לא עומדת בתפוקה, מה קורה למחיר? אתם מבינים לפי האצבע. עולה. נכון, אירופה נמצאת גם היא בסיטואציה מורכבת שבו מחירי הגז רק הולכים ועולים, זה משפיע עליה, על האינפלציה, זה משפיע על מה שהבנק המרכזי אירופאי יכול לעשות, זה משפיע על גרמניה, זה משפיע על אנגליה. אתם מבינים, יש משבר אנרגיה מטורף. אז בואו נפרק אותו רגע לחלקים. חלק שכרגע כולם מדברים עליו הוא נורדסטרים. נורדסטרים, פה אנחנו רואים את נורדסטרים 2, אבל הכוונה היא נורדסטרים 1, זה בעצם הזרמת הגז מרוסיה. יכולים לראות פה, בואו נפתח את זה open in, new tab. מרוסיה כל הדרך לאירופה, דרך גרמניה. מה הבעיה? מי שיושב פה על השיבר, דש לליאור, זה פוטין. ופוטין אומר, אתם תעשו עליי חרם, אמברגו, אני סוגר את הברז, תתמודדו. מתי מתוכנן האמברגו? בחמישי לדצמבר. חמישי לדצמבר, או, תפתחו את היומנים ותרשמו, מתוכנן אמברגו מלא על רוסיה. דלק, גז, הכל. והרוסים אומרים, זה מה שאתם עושים, אני סוגר לכם את הגז, תמותו, זה מה יש. עכשיו, במדינות קרות, גז משמש לחימום, גז משמש לתעשייה. מה יעשו? בינתיים גרמניה משאירה שלושה כורים גרעיניים שיעבדו כדי שיהיה להם חשמל, אבל הם לא רוצים כורים גרעיניים. בקיצור, משבר אנרגיה אמיתי, אמיתי, אמיתי. לא צחוק. זאת אלי מקרוף, דיברנו עליה. בואו תשמעו איך היא מתארת את הסיטואציה, ממש ניקח חצי דקה מדבריה, בואו נראה שזה ישמיע לי גם. זה משפט מאוד חשוב. אני אסכם לכם, זה מתקשר למה שאמרתי קודם, בעצם הנסיך אל-עזיז מערב הסעודית אומר, התנודתיות הזאת לא הגיונית. מחיר הדלק צריך להיות היום הרבה יותר גבוה. משחקים בדלק, משחקים במחיר. שחקן מאוד גדול, עושה שורט על הדלק, עושה לונג על הדלק, עושה תנודתיות. ואם אתם לא נותנים לי לגרוף הון על הדלק, אני תופס אתכם בביצים, לא מעניין אותי כלום. אז הוא מוסיף עוד לנושא הזה. בואו נדבר על איראן. איראן גם היא במשא ומתן, כמו שאתם יודעים, האמריקאים, האמריקאים אומרים, זה תלוי גם בישראל, ישראל אומרת לא לתוכנית הגרעין, גם האמריקאים אומרים לא לתוכנית הגרעין. איפה הבעיה? שזה בכלל לא משנה אם ביידן יסכם או לא יסכם, בואו אני אגלה לכם, זה לא קשור לאף מנהיג פוליטי, ממש לא. כי גם אם הוא יסכם זה צריך לעבור לקונגרס, והקונגרס... לאו דווקא ישר את ההסכם עם איראן. אז זה שכולם בונים על איראן, וגם איראן היא לא, היא לא יצואנית כזו גדולה, זאת אומרת, זה לא שאיראן באמת יכולה לכפר על רוסיה. המצב האנרגטי שהולך להיות לקראת החורף הקשה באירופה הוא דרמטי, באמת דרמטי מאוד. איך זה ישפיע על הדלק? ברור לנו לגמרי שדרמטיזציה מייצרת מחיר גבוה יותר. כל זה, לכל זה תוסיפו שאמריקה כבר מזמן נכנסה למה שנקרא ה-Stratagic Petroleum Reserves שלה. בעצם כדי להוריד את המחיר, מה ביידן עשה? פתח את הרזרבות. אבל אם הוא פתח את הרזרבות, מה אין? רזרבות. גם הם באיזשהו שלב ייגמרו. בקיצור, שוק האנרגיה, סקטור האנרגיה נכנס לחודשים, נקרא להם החודשים הכי קריטיים. לאיזה כיוון זה ילך? זו שאלה ממש ממש טובה. טוב ששאלתם. ולהגיד לכם שיש לי תשובה? חד משמעית אין לי. אני כן יודע להגיד שאם המשבר האנרגיה ילך ויתעצם, אם רוסיה לא תקבל את מה שהיא רוצה, אם איראן לא תכניס את החביות שלה, אם ערב הסעודית תמשיך לעשות שרירים, אם ביידן, לא משנה מה, משהו יקרה, דלק בהחלט יכול לחזור חזרה לאזור המאה ה-20, המאה ה-30, אולי אפילו בגלל, כמו שהיה את הריצה המטורפת הזאתי. מי, מי שזוכר, מאזור ה-60 כל הדרך ל-126, יכול מאוד להיות שזה יקרה שוב. מצד שני, אם איזושהי סיבה נמצא פתרון בין רוסיה למדינות אירופה, נמצא פתרון כזה או אחר מערב הסעודית, נמצא פתרון של אופק, אני לא יודע מה, הדלק גם יכול לרדת ולבדוק הרבה יותר נמוך מ-84, הוא יכול למצוא את עצמו בודק תמיכות באזור ה-64. ולכן אנחנו נמצאים בימים מאוד מאוד קריטיים, אני מבטיח אני אעדכן כל פעם שיהיו דברים לעדכן, כי מה שראיתם עכשיו זה ממש שיחה מלפני שעה וחצי, אפילו לא, שעה ורבע, אני אעדכן, כי יכול להיות פה הזדמנות פסיכית לחלוטין, ויכול להיות שזה הולך להיות השורט של המאה. עכשיו אתם שואלים, רגע, אז איך משקיעים בכל האירוע הזה? אז קודם כל יש כמה תעודות סל. מה שצריך לעשות אם אתם רוצים להשקיע בקרוד אוהל, זה כותבים כרוד... אוהל ETF, הנה כבר כתבתי, ויהיה לכם פה רשימה של קרוד אוהל ETF ליסט, יש כל מיני תעודות סל, זאת אפשרות אחת, תבחנו אותה. אפשרות שנייה היא כמובן ללכת לכל סקטור האנרגיה, כי בסוף אם הכל יעלה, אז הכל יעלה, ואז יש לנו חברות כמו אקסון מובייל, כמו שברון, כמו קונוקופופיליפס, או איך שלא קוראים לה, EOG, אוקסי, של באפט. PXD, פיוניר, מרתון פטרוליום, ולא, טוב, אתם יודעים להגיע לבד, דבון אנרגי וכולי, גם אותם אפשר פשוט להסתכל ולהשקיע, וחלקם בדלק, חלקם בגז, חלקם בשניהם, וכמובן, אם אתם יותר בקטע של גז טבעי, כי זה יותר עושה לכם את זה, יש כמובן את שניר, LNG, יש את טל, ויש עוד אחרות. ממש לא נותן עכשיו מחירי כניסה, אני ממש לא אומר אם כדאי או לא כדאי, אני רק מתאר לכם את הסיטואציה, כי היא סיטואציה מורכבת. אז בין חדשות היום, בין טזלה לבין אנרגיה, אני ממ� שתפרגנו בלייק, כמובן תשתפו ותעבירו. אני יודע, לא נותנים לכם בקבוצות הוואטסאפ לעלות. אני מכיר את מוטי בננה, הוא לא מוכן שיעלו את הלינקים, תעלו, מה אכפת לכם? בסוף מוטי בננה, אתם תמיד. יודעים אתם יודעים מה קרה לו בצירך, נכון? אם אתם לא יודעים מבצע סבתא, אתם תגלו מה קרה למוטי בננה בצירך. עד הסרטון הבא, עד הלייב הבא, לייב פתיחה, ממש יקרה עוד כמה שעות, או עד העלאת הריבית הבאה של בנק ישראל שתפתיע את כולם, כי בסך הכל אנחנו מדברים עליה רק חודש וחצי. יאללה, ביי.